מה נושא השיחה? נושא השיחה, איך לגרום לילד שלא רוצה לאכול ירקות, לאכול ירקות. זה נושא השיחה. אתה לא ילד שלא רוצה, אתה אוכל ירקות? אני אוכל לכל ילד. אה? אין לי בעיה. אוקיי. עכשיו תסביר לי למה אתה ילד שלא אוכל ירקות. טוב, את זה נביא לך כך, הלאה. ילד שלא רוצה לאכול ירקות, מה עושים? נו? ילד שלא רוצה לאכול ירקות. כן, מה עושים? אפשר כאילו... צריך להגיד מוצאים את כל שאר אוכל מהבית, אומרים לו ראש תירה, ראש תאכל ירקות. לא, אפשר כאילו שהוא יאכל ירקות, לא בתור ירקות, אלא בתור משחק. כאילו, שחק משחק, להראות לו שזה, יש את היתרונות, ושם דוגמה, לעשות לו ירקות בצורה צורות, בוא נעשה מגדל, בוא נרתן לו עיניים, וזה, נשחק איתו, ותראה, אה, מרותן. יש שלוש אפשרות. קודם כל צריך לדעת למה הוא לא אוכל ירקות, למה הוא לא רוצה. כי זה מגיל אותו. יש שלוש אפשרויות לתשובה. עכשיו אני אסביר לך משהו. מה? יש שלוש אפשרויות לתשובה. כן, מה את אומרת? אחד, לעזוב את זה שזה. כן, נכון. שתיים, זה להראות לו את היתרונות. אחד, להראות את היתרונות. ושלוש, לא, כאילו, תשנה אותו. אם אתה רוצה, תשנה את זה. הילד שלך לא רוצה לאכול ירקות, מה לעשות? ואתה רוצה שהוא יאכל, מה לעשות? אני רוצה. אני רוצה שהוא יאכל. בהנחה שאתה לא רוצה לשלם לו על זה כסף, בהנחה שאתה לא רוצה לשלם לו על זה כסף, ובהנחה שאתה לא רוצה להיים עליו, אוקיי? רגע, רגע, ריכוז, ריכוז, אני מחדד את השאלה. אפשרות אחת, אתה אומר לו, כל הגווניה, אתה מקבל 100 שקל. אפשרות, אוקיי? הוא אומר לך, תביא, אני אוכל את הגווניות, בסדר? להניח, גם לא בטוח, גם לא בטוח. טוב, טוב, בהנחה שאתה לא רוצה את זה. כיוונתי, אתה רוצה מרצונו החופשי. יפה. ובהנחה שאתה לא רוצה להעים עליו, כי יש גם את האופציה פשוט להרעיב אותו, לסגור אותו בחדר סגור, יש לו רק עגבניות לאכול. זהו, אתה לא יוצא מהחדר, אין מה לעשות, אתה רעב, אין, יש לך עגבניה, תאכל. העגבניה נרכבת, תאכל את התולעים, זה מה יש. קודם כל לנסות. אתה צריך לתת לו מחויב יותר גדול. לא, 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 לא. זה מה שאני, זה נקרא, רגע, זה נקרא או להפחיד אותו, לתת לו מחויב יותר גדול, זאת אומרת או להפחיד אותו, או לשחד אותו. אז בהנחה שאתה לא רוצה לא להפחיד אותו, ולא לשחד אותה, אתה רוצה שהוא יושב לאכול ירקות. מה אתה עושה? זה שמה, זה כל איזה שאלה... באת והראית לו את היתרונות. אתה בא ומראה לו את היתרונות. אתה אומר לו, תקשיב, זה יותר בריא, זה ייתן לך ויטמינים, ואתה תהיה בריא ואתה תהיה חזק. הוא אומר לך, הבנתי, ואני לא רוצה כי זה מגיע אותי. אתה יכול להגיד את הדבר אם אתה רוצה להתחיל עם מישהי, שלא תראה את היתרונות שיש לי ועוד... מה לעשות? אפשר להגיד הרבה דברים. מה לעשות? איך ניגשים לשאלה הזאת? למה זה מדהים? לא יודע. סתם כשאתה לא יודע. עכשיו ככה, אם אתה תלך לאלה שמלמדים חינוך ילדים, המומחים בחינוך ילדים, אז מה הוא יגיד לך? אז הוא יספר לך סיפורים, הוא יגיד לך, תראה, תשים את זה על השולחן, ותעשה לו את זה בככה, ותעשה לו את זה בככה, ואת זה בככה ובככה וככה, אבל אל תאיים עליו, כי להם עליו, זה לא צריך להיות המומחה לחינוך ילדים. אפשר להגיד לו, אתה לא אוכל, אתה חוטף מכות. שלא צריך את המומחה, אז מה המומחה אומר? אני לא אומר להם עליו, אני רק נותן לך דרכים איך. אבל בהנחה שהילד לא רוצה לאכול ירקות. ואז אומרים, תגוון לו, תשים לו את הירקות על משהו שהוא כן אוהב, ותגיד לו שזה כן, ושרק ינסה, והוא לא חייב לאכול, הוא רק ינסה. אבל הילד אומר, אני לא רוצה לנסות. מה המומחה אומר? הוא אומר, תגיד לו לנסות. תגיד לו, אתה לא חייב לאכול, אבל תנסה, תנסה, אני מתחנן, תנסה. הוא לא רוצה לנסות. מה אתה עושה? אתה רוצה שהוא יאכל ירקות. זה התשובה של... לא, תבינו, הוא ניגל מזה. ניגל מזה. צריך אולי להסביר לו כאילו מה זה ניגל. מה זה ניגל בשבילו? ניגל, מקיא. יש לו הקאות מזה. הוא רואה ירק, הוא הולך להקיא. התפלא, התפלא, יש גם כאלה. יש, אני יודעת, יש לו יפה, יפה. אני יכול אף על כך לאכול. כן. עכשיו תבין, יש את השיטות שאומרות, אם תחפש עכשיו בגוגל או תשאל איזה דוקטור למשהו, תשאל אותו מה לעשות, אז אני אומר לך דברים ששמעתי במקרה בבוקר נגיד, תשלב לו את זה עם מאכלים אחרים, תראה שכולם אוכלים אז גם הוא יאכל, כל מיני כמה, מה עושים, אבל מה עושים אם הוא לא מוכן? הוא לא מוכן, לא מוכן לאכול ירקות, הוא רואה את כולם אוכלים ואומר לא רוצה לאכול. מה אתה רוצה? אתה רוצה שהוא יאכל, אוקיי, אז כמו נגיד, תוותר, נכון? רגע, רגע, נכון, זה כמו להגיד ותר. אם לוותר זה לא הפתרון, ואם להפעיל עליו לחץ זה לא הפתרון, ואם לשחרר אותו זה לא הפתרון. נכון.
אז מה אתה רוצה? זה מה שאני שואל. מה יש לך פה לעשות? זה מה שאני שואל, זה השאלה. זאת השאלה. זאת השאלה. זאת בדיוק השאלה. למה זה מגיע לך? בוא נלך על אותו שאלה. ילד לא רוצה לעשות, מה הוא לא רוצה לעשות? שיעורי בית. מה הוא לא רוצה לעשות? ללכת לבית ספר, נניח, אוקיי? מה אתה עושה? או לאיים עליו, או לשחד אותו, או לוותר לו, נכון? איזה עוד אלטרנטיבות יש? או לספר לו כמה בית ספר טוב, הוא אומר לך, עזוב, בית ספר לא טוב, יש לי דברים יותר טובים. מה אתה עושה? לעבוד לו שזה מחויב, לחייב אותו. אה? אפשר לחייב אותו. איך? אבל זה נקרא להיים עליו, זה נקרא להיים עליו, זה נקרא להיים עליו, בסדר, להיים עליו אנחנו מוכרים את השיטה. יש לך או לוותר, או כאילו לתת לו משהו כדי שיעשי, לתת לו העדפה שהוא רוצה על זה. שנייה, אתה תמשיך. יש לך או לוותר, אמרנו, אנחנו לא רוצים, או להיים עליו באיזשהו לחץ פיזי. לחץ כלשהו. או לתת לו... שוחד, שזה גם להם עליו, שזה גם להם עליו, שזה איום הכיוון החוף. תשמע, בוא נלך לזה, אם תעשה את זה, נלך לסופרלן, אם תלך לזה, נלך כפפות. אתה פה? כן. זה איום מהכיוון ההפוך. להציב לו מחויב יותר גדול, אתה לא רוצה יפה, יש משהו יותר גדול מזה שאתה לא רוצה שלא יקרה, אתה לא רוצה לא לקבל את הכסף. זה יותר גרוע. אז תופע, נכון, מה יותר גרוע לך, לאכול את זה או לא לקבל את המאה שקל? או לקחת לך את המשק, אז זאת אומרת. טוב, יפה. אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה, ולא את זה ולא את זה ולא את זה, ואתה לא רוצה לוותר. מה עושים? דנו, אין תשובה, מה עושים? צריך לגרום לו לרצות. לגרום במקום כאילו לא רוצה, תהפוך לזה כאילו משהו אחר. איך? ולא יכול נגיד. איך? עוד יותר גרוע, הפוך. לא יכול, עדיף להפוך. ולא יכול עדיף להפוך אל לא רוצה. אם מישהו אומר לך, אני לא יכול. זה לא שאתה לא יכול, אתה לא רוצה. כי לא יכול זה יותר מחויב. אני הייתי כאילו מדבר איתו, למה אתה לא רוצה, מה הסיבה? כי זה מגעיל אותי. יפי. כי אני לא אוהב את זה. יש דברים אחרים שאכלת ושזה הגעיל אותך ואכלת? אני מדבר איתו, מה אתה אומר? יש דברים אחרים שאכלת והגעיל אותך ופעם אחרת זה כן הגעיל אותך? לא, אין כאלה. אין כאלה? רק סוכרות שוקולד. ואת זה אני מוכן לנסות, וזה קצה אני לא מוכן לנסות. בגדול, אני לא יודע איך להגזיר איתך את זה, אני צריך להראות לו שזה לא משנה. אז אם זה לא משנה, למה שהוא יוכל? אבל אתה יכול לשאול... לא, להמשיך איתו, קודם כל... להגיע איתו, הדבר היחידי שיש לי, אם לוותר אי אפשר, ולשחד אותו בצד מינוס אי אפשר, ולשחד אותו בצד פלוס אי אפשר, מה שנשאר לי לעשות פה, איכשהו להגיע איתו, שהוא יבין שזה בסדר, ואם הוא רוצה, הוא ישתנה. כאילו להראות לו שזה לא משנה. לא, אבל מה לא משנה? לגרום... אתה רוצה שהוא יחשוב שזה כן משנה ושהוא יוכל לרקות. נו, אבל זה חייב להפעיל פה לחץ. בכל מקרה זה יהיה פה איזה... לא נכון. או לחץ שכלי או לחץ. או אתה חושב שחייב. כן. אוקיי, אז איך עושים? מה עושים? לא יודע. אוקיי, גם אני לא יודע. כן. יפה, הלאה, אפשר להתקדם מכאן. כן. כן. נו, תשובה. אליעד, חמודי. נו? אני רוצה להפסיק לאכול ירקות. אתה יכול לעזור לי? כן. אחר כך, בפגישה. איך... אתה יכול להסביר לי למה אתה לא אוהב ירקות? אני גם רוצה להפסיק, מה אני צריך לעשות כדי גם להפסיק לאכול ירקות? הילד שלך יגיד לך, תקשיב, אין לי מושג, לך לטיפול, אני את הירקות האלה לא אוכל. מה אתה מנסה לקמבן את המוח של הילד? להגיד לו, תשכנע אותי לא לאכול ירקות כמוך? מה אני סגר לך, כאילו? אני אגיד לך, מה אתה רוצה? אתה לא רוצה לאכול ירקות, אל תאכל, זה הכל. אתה לא רואה כמה קשה לאבא. אני ממש סובל מזה שאני אוכל ירקות, אבל אני מוכן ירקות, לעזור לי לצאת מזה. משתתף בצערך. או נגיד לדוגמה לך, תראה, למה אני לא אוכל ירקות? כי זה מגעיל אותי. אם אתה רוצה לא לאכול, תיגאל מזה. טוב, אולי נגיע למורה, שיגיד לנו מה. נו, תן תשובה. הילד לא רוצה לעשות שיעורי בית, מה לעשות? הילד לא רוצה לך בית ספר, מה לעשות? אתה לא רוצה לשלם לו, לא רוצה להם עליו ולא רוצה לוותר לו, מה עושים? אין מכיר שלוש דרכים. או לוותר? או לשחד? יפה, שלוש דרכים לא עובדות. אתה לא רוצה להם עליו, לא רוצה לשחד אותו, לא רוצה זה. מה עושים? מה כן עושים? להתנות אותו. מה? התנאיה. התנאיה? כאילו בלי שהוא יבין, כאילו, סתם לדוגמה. אם אני רוצה שהילד שלי יקרא ספרים, אז אצלנו אני קורא ספרים, ואז הוא רוצה לחכות אותי. יש פה משהו טוב. טוב, למי שיש רעיונות? עכשיו... אוקיי, איך פותרים שאלה כזאת? בוא נלך לך. איך פותרים את השאלה? נו?
פותרים את השאלה? מה זה מגיד? מה בודקים? מה בודקים? למה? אבל תלוי השימוע שלו. לא. נראה לי צריך לתך לאבא. קודם כל בודקים. קודם כל בודקים. לא נכון. למה זה ככה? למה זה ככה? כי זה מגיל אותו. למה זה מגיל אותו? הוא לא אוהב את הטעם, זה ירח מדי, הוא לא אוהב את זה, את המרקם של הירקות. למה הוא לא אוהב לעשות שיעורים? כי פשוט זה מעצבן אותו. אתה באמת לא יודע למה הוא לא אוהב לעשות שיעורים? אתה באמת צריך ללכת לבית ספר כדי ללמוד למה הילד לא אוהב לעשות שיעורים? אז זה, שלא אוהב לעשות שיעורים, הוא כבר אוהב לעשות שיעורים, גם לא. רצוי לפתור את זה בתוך עצמך. מהות השאלה זה איך לגרום לו לעשות משהו נגד רצונו בעצם, ואפילו שזה נשאר נגד רצונו, ועדיין לעשות את זה? יפה. אתה? מבקשים לנו להסביר. אם לא כתבת את מה שהוא אמר... כתבתי על מה זה ריחפתי משנייה. נו, כי לא כתבת, זאת אומרת, היית כותבת. נו. הילד לא רוצה לעשות, והוא כנראה גם לא ירצה לעשות בזמן שהוא יעשה, אבל בכל זאת יכול לעשות את זה, ואנחנו רוצים להניע אותו לעשות את זה, בלי רצון, ושיעשה את זה. זה בלי תורדה. טוב, אני רגע רוצה להגיד משהו. פה אני אסביר לכם משהו מסוים. בואו נסביר לכם שכל מסוים. בעיקרון, הילד, נגיד שהוא לא רוצה לאכול ירקות. נגיד שהוא לא רוצה לעשות שיעורים או מה שזה לא יהיה. יש פה סוג של... קודם כל, לצורך העניין, זה כמו לשאול את עצמך איך אני גורם לעצמי לעשות משהו שאני לא רוצה לעשות אותו. זה אותו דבר בדיוק. בכל דבר, מה ההבדל? זה כמו לשאול את עצמך איך אני גורם לעצמי לעשות משהו שאני לא רוצה לעשות אותו. יש לי קשיים אדירים בזה. יפה. אז אם אתה לא יודע לפתור עם עצמך משהו שאתה לא רוצה לעשות, למה אתה רוצה שהוא יצליח? אם אתה לא מתראה, אם אתה לא מסוגל לשכנע את עצמך לעשות משהו שאתה לא רוצה לעשות בדרך טובה, בלי לאיים, בלי לשחד ובלי לוותר, דרך לשכנע מישהו אחר. אני רוצה להסביר פה משהו מסוים. הסיבה שהילד לא אוכל ירקות, הסיבה שהילד לא זה, הסיבה שזה. עכשיו, מה שאני אגיד עכשיו, זה לא בהכרח פתרון שיעבוד ב-100%, אבל זה בטוח יעבוד. מה זאת אומרת? אני אסביר את החשיבה. החשיבה היא כזאת. השאלה היא כזאת. ברגע שהבן אדם נתקל במציאות שהיא נגד רצונו, מה הוא עושה עם זה? זאת השאלה. האם זאת השאלה? עכשיו, מה זה אומר? אני אסביר מה זה אומר. אם נגיד ילד הולך בבית, ונופל. ואמא שלו קופצת, מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה? בגלל שהיא קפצה לשאול אותו מה קרה, בגלל זה הוא לא אוכל ירקות. מה הקשר? כי בעצם לימדה אותו, אתה לא אסור לך לחוות קושי. אם אתה אסור שיהיה קושי, קושי זה טראומה, שמציאות נגד רצונך זה אסון, אוי ואבוי אם תיפגע, וכו' וכו' וכו'. אז מה הוא בעצם לומד? הרי למה בעצם הוא לא רוצה לקחת את הירקות? למה הוא לא רוצה לקחת את הירקות? כי הוא מפחד שהמציאות תהיה נגד רצונו. יש משהו שהוא לא רוצה אותו, והוא לא יודע לסגל את עצמו למציאות. טוב, יש יתרונות יחסיים בלאכול ירקות. הרבה יתרונות יש. הרבה מאוד יתרונות. אפילו עצם זה שהוא יכול לאכול עוד סוגי אוכל. יש פחות סיכוי שהוא שירעב, לדוגמה. עכשיו, אלא מה, שהשאלה היא, מה אתה לימדת את הילד שלך להתייחס למציאות כשהיא נגד רצונך? מה לימדת אותו? אם נגיד לדוגמה, הילד שלך מנסה לעשות משהו, ואתה אומר לו, עזוב, אל תתאמץ, אני אעזור לך. מה בעצם אמרת לו? תקשיב, אסור שתחווה מאמץ. זאת אומרת, הוא רוצה, יש לו תועלת. והוא מוכן להתאמץ למען התועלת. אתה אומר לו, לא, אל תתאמץ למען התועלת, אל תסבול למען התועלת, אני אחסוך לך, אני אביא לך את התועלת בלי להתאמץ. מה בעצם הרגלת אותו? שתועלת, שמאמץ למען תועלת, זה לא כדי העסקה הזאת. ואז מה שקורה, שאז הוא אומר, אוקיי, אז למה לי להתאמץ בשביל להשיג את התועלת של הירקות? עדיף, אני רוצה את התועלת בלי לאכול את הירקות. אני רוצה להצליח בבית ספר בלי לעשות את השיעורים. או מה שזה לא יהיה. מה אני בעצם מנסה לומר? אני מנסה לומר, ותבינו שזה יותר עמוק ממה שזה נראה. הנושא הוא כזה, אחת הסיבות שאנשים מביאים ילדים, נכון שאלת אותי? אחת הסיבות שאנשים מביאים ילדים זה בגלל שהם מחפשים שתהיה להם ישות, שהם יוכלו לאהוב אותה בלי תנאים. תבינו את המורכבות של הדבר. עכשיו זה עובד ככה. עכשיו תראו. הורים, אחת הסיבות שהורים מביאים ילדים, אחת הסיבות זה בשביל שתהיה האדם רוצה, שתהיה להיות במחיצת אישות אחרת, שהוא יוכל לאהוב אותה בלי תנאים.
מה זה אומר לו בלי תנאים? שהוא יוכל לתת בלי לקבל. זאת אומרת שהוא אומר, אני אוהב את הילד שלי בכל מקרה, לא משנה מה עשה, אני אוהב אותו. אני לא דורש ממנו להתאמץ בשביל לתת לו. אני אתן לו גם אם הוא לא יתאמץ, נניח. עכשיו, בגלל שאתה אוהב את הילד שלך בלי תנאים, ובגלל שאתה בסופו של דבר, זה עושה לך טוב כשאתה אוהב אותו בלי תנאים. לכן, מה שקורה, שאתה הופך להיות מגונן, ואתה כל פעם שאתה רואה שהוא סובל, אתה ישר, זה מפחיד אותך, כי אתה אומר, אסור שהוא יסבול. כי אתה לא רוצה שהוא יתאמץ, אתה רוצה שהוא יהיה לו רק טוב. אם בני אדם, יש להם פה, את האשליה שאומרת, אני רוצה להרגיש רק טוב בלי רע, אז אתה מנסה, למרות שזה לא קיים במציאות, אז אתה מנסה לתת את זה לילד שלך חיים שיש בו רק טוב בלי רע. אז כל פעם שהילד שלך מרגיש טיפה רע, אתה ישר נלחץ, ואז אתה מנסה לעזור לו. עכשיו, ברגע שאתה, כהורה שאוהב במרכאות את הילד שלך, חושב שרק שתבינו איפה זה מסתף, כי יש בזה עוד עומק מסוים, שהשאלה היא מה אתה חושב שזה אושר. אם אתה חושב שאושר זה שהמציאות רק לרצונך, במילה אתה חושב שהילד שלך יהיה מאושר כשאתה תעשה רק את מה שהוא רוצה, ושהמציאות תהיה רק לרצונו, ואז במילה אתה תמיד מגונן עליו, ואז במילה אתה מחדיר לו למוח שאם המציאות נגד רצונו זה אסון, ואז במילה הוא לא ירצה לאכול עגבניה כי אוי ואבוי מה יקרה אם הוא לא יאהב את הטעם. עכשיו, לעומת זאת, אם אתה חושב שאושר פירושו גם כשהמציאות נגד רצונך ולהיות מאושר זה לא פירושו שהכל כרצונך, אלא להיות מאושר זה להכיל את המצב שהמציאות נגד רצונך, אם זה מה שאתה חושב, אז במילה אתה בעצם חושב, מבין מזה שלאהוב את הילד שלך זה לא בהכרח לתת לו רק את מה שהוא רוצה, אלא זה גם לפעמים להגיד לו לא, ואתה רואה את זה כאהבה אפילו, לאו דווקא כחוסר אהבה אלא כאהבה, כי תבינו את הסיפור, אתה אוהב את הילד שלך כמו שהיית רוצה שהמציאות אהב אותך. אתה מעניק לילד שלך אהבה, כמו שהיית רוצה שהמציאות אהב אותך. אם אתה רוצה שהמציאות אהב אותך בלי תנאים, אז אתה תרצה, אז אתה חושב שהאהבה זה לא בלי תנאים, ואז אם אתה רוצה לאהוב את הילד שלך, אתה אוהב אותו בלי תנאים במרכאות, אני לא לבקש ממנו כלום. אבל לעומת זאת, אם אתה חושב שגם המציאות לא אמורה לאהוב אותך בלי תנאים, אם זו תפיסת המציאות שלך, ואתה חושב שהחיים יכולים להיות מושלמים, גם כשאוהבים אותך עם תנאים, והחיים בסדר גמור, גם כשאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה ואתה צריך להתאמץ בשביל זה. אם אתה שלם עם זה, אם אתה שלם עם זה, אז אתה גם יכול להיות שלם עם זה שאתה אומר לילד שלך לא, ואתה רואה את זה כחלק מהאהבה. כי אם אתה לא שלם עם זה שהמציאות אומרת לך לא, אז אתה לא תהיה שלם עם זה שאתה אומר לילד שלך לא. כי אם כשהמציאות אומרת לך לא, את חושבת שהמציאות רעה, זה אומר שאת חושבת שכשאת אומרת לילד שלך לא, זה אומר שאת רעה. אז מה שאת עושה, את אומרת, המציאות דפקה אותי, אני לא אדפוק את הילד שלי, אני רע לי, אני אעשה שהוא יהיה לו טוב, ואז המציאות אומרת לך לא, את מרגישה רע, אז מה שקורה, את באה לילד שלך ואומרת לו, ואת המודע שלך אומרת, אני לא אגיד לו לא, כי אני לא רוצה להיות רע, הרי שלי אומרים לא, אבל זה עושה לי רע, אז אני לא אגיד לו לא, כדי לא לעשות לו רע, ואז את בעצם מרגילה אותו שאם אומרים לו לא, זה אסון, ואז ברגע שאתה מרגיל את הבן אדם, שאם אומרים לו לא, זה אסון, אז במילה מה אתה מרגיל אותו בעצם? שאם המציאות נגד רצונו, זה אסון. ואז במילה, הוא לא יעשה שום דבר שהוא נגד רצונו, או אתה בעצם מרגיל אותו לא לעשות דברים נגד רצונו. וזה מתבטא בכך שאתה, כל פעם שאתה רואה שהמציאות נגד רצונו של הילד, אתה מיד מנסה לעזור לו. לעומת זאת, התפיסה ההפוכה אומרת כזה דבר, מה האמת? שאם המציאות נגד רצונך, זה רע. ואם אתה אוהב את הילד שלך, אז תשתדל שהמציאות לא תהיה נגד רצונו. אבל זה לא מחויב. כי גם כשהמציאות נגד רצונך, גם זה סוג של שלמות. אם אתה בן אדם לומד לאהוב את המציאות, גם כשהיא נגד רצונו, ובתפיסה האישית שלו הוא חושב שהמציאות בסדר גם כשהמציאות אומרת לו לא, וכשהמציאות אומרת לו תתאמץ, אם לא תתאמץ לא תקבל, אז הרבה יותר קל אחר כך לבוא לילד ולעשות אותו דבר מול הילד, והוא לא חושב שזה לא לגיטימי. עכשיו, ברגע שאתה מרגיל את הילד שלך, שאם נגיד הוא אומר לך אני צריך עזרה, אתה אומר לו תנסה לבד תתאמץ, אז במילה אחר כך יותר קל לך להגיד לו תקשיב, בשביל שתהיה בריא תאכל, למרות שאתה לא אוהב את זה. זה כל הסיפור. אבל אם אתה שוטף לילד שלך את המוח של להגן עליו וכו' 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 ואוי ואבוי שאתה טיפול ואוי ואבוי שיקרה לך משהו ואם מישהו צעק עליך, למה הוא צעק עליך? מה הוא לקח לך את הצעצוע שלך? אז מה אם הוא לקח לך את הצעצוע? נגיד שהם לוקחים לך לילד את הצעצוע, מה הוא לקח לך את הצעצוע? זה לא... מה קרה? תרגיל אותו הפוך, לקח לך את הצעצוע, אז מה? תן לו את הצעצוע, מה קרה? מה הסיפור? תוותר, גם לוותר צריך לדעת. לא, אבל מה פתאום שהוא ישתנה? שהמציאות ישתנה. אז אתה מרגיל את הילד ש... המציאות צריכה להיות רק כרצונו, ואז במילה הוא לא רוצה לעשות שום דבר שהוא נגד רצונו, גם ללמן, אז הוא מנסה להשתדל שהמציאות לא תהיה נגד רצונו, ואז מה שנשאר לך זה אופציות, או לאיים עליו או לשחד אותו, זה אופציות. אבל אם אלה כתחילה התפיסה משתנה, שהמהות של התפיסה היא שחיסרון זה לא רע,
ושזה שרע לך זה לא רע, ושזה שקשה לך זה לא רע, וזה שאתה מתאמן זה לא רע, וזה שאתה סובל זה לא רע, ולבכות זה סבבה, ואתה יודע, מהבוקר עוד לא בכית, אמר, לא סבלת, איך יכול להיות? לא משנה, אם אתה משדר תחושה ש... עכשיו, שלסבול זה לא רע, ושהמצוא נגד רצונך זה לא רע, אז אומר להם שלך תאכל, אז הוא אומר, נכון, אז מה אם זה נגד רצוני? אז מה קרה? כאילו זה פחות מלחיץ אותו שהוא לא אוהב את זה. אבל, אני חוזר ואומר עוד פעם, אם אתה אוהב את הילד שלך, אתה מגן עליו וכו' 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 וכו', אז אתה במילה מגדיל את הסיכוי שהוא לא יעשה דברים שהם נגד רצונו. אז בסופו של דבר, הוא מהיבט מסוים ישלם על זה ביוקר אחר כך, כי כשהוא יצא החוצה יהיה לו קונטרסט יותר גדול שזה יש המציאות לא כרצונו. ככל שאתה אוהב אותו יותר, ככה אחר כך הוא יסבול יותר בחוץ, כי בחוץ המציאות, כי המציאות היא לא אמא שלך, זאת אומרת, כאילו המציאות לא רעבת לך כלום. עכשיו, אז אם אתה מרגיל מראש, עכשיו, אז מצד בן אדם אומר, כן, המציאות כל כך אכזרית, אני אנסה להגן על הילד שלי. אבל למה בן אדם אומר את זה? כי הוא חושב שהמציאות אכזרית כלפיו. אבל אז מה שהוא עושה, הוא מגן על הילד, שמבטאים מסוים זה נכון, אבל הוא מגן על הילד, ואז הילד אחר כך רוצה להעביר העולם. אבל להעביר העולם זה לא אמא שלך, אין פה סבלנות, כאילו. כאילו, אף אחד לא זה. עכשיו, שתבינו עוד סיפור מעניין, לפעמים בן אדם מגיע למצב שבגיל מבוגר, הוא מתחיל לפחד לעשות דברים, ואחת הסיבות שהוא מתחיל לפחד לעשות דברים זה בגלל שההורים שלו מאוד אהבו אותו שהוא היה ילד. אדרבה, בגלל שמאוד אהבת את הילד שלך שהוא היה ילד, בגלל שכל פעם שהוא נפל הרמת אותו, בגלל זה כשהוא גדול הוא מפחד לפתוח עסק, בגלל זה שהוא גדול הוא מפחד להתחיל עם בחורה נגיד. למה? מה הקשר? מה הקשר? למה בן אדם נגיד מפחד להתחיל עם בחורה מבית מסע? למה הוא מפחד לפתוח עסק? למה הוא מפחד לעשות משהו? הוא מפחד להיכשל. למה הוא מפחד להיכשל? כי הוא מפחד שאם הוא ייכשל, הוא ישנא את עצמו. למה? כי הוא מפחד להגיע למצב שהמציאות היא נגד רצונו, ואז הוא ירגיש רע. לעומת זאת, ומי יחדיר לו בראש אם המציאות נגד רצונו זה אסון? אתה, שהיית אבא שלו, שהיית זה, אתה אומר לו, למה אתה לא עושה דברים? כי כשהוא היה ילד, אתה הרגלת אותו שאוי ואבוי, מה יקרה אם הוא יסבול? אבל אם כשהוא היה ילד, היית אומר לו, לא משנה, תלך, ואם תיפול לא יקרה כלום, תיפול תקום, אז אני רואה באכזרי, מה, לא אכפת לך שצריך ייפול? לא, אבל אני מרגיל אותו באופן, מה שנקרא, מבוקר, שאם הוא ייפול אני אציל אותו, אבל שהוא לא יפחד מליפול, לא יפחד מליפול, אני אכתוף מכה, לא קרה כלום, כי בחיים, כדי להתקדם, בכל מקרה צריך ליפול הרבה פעמים. אז אדרבה, תפתח לו את המיומנות ליפול ולקום. לא תפתח לו את המיומנות לא ליפול, תפתח לו את המיומנות ליפול ולקום. אלא מה, שאינסטנקטיבית, אם את תראית את שלך נופל, אתה רוצה להרים אותו. את לא תגידי שיתרגל קצת לכאב, שיתרגל לתחושת כאב, מה אפשר להרים אותו, מה קרה? עכשיו, ולמה זה קורה ככה? כי הבן אדם מרחם על עצמו. כי אם בן אדם נופל, ישר אומר, אה, רע לי, איפה המציאות תשתני? אז הוא ישר רוצה להציל את הילד. אבל אם כשרע לך, אתה אומר, רגע, המציאות היא בסדר, אני צריך להשתנות, או גם אני יכול להשתנות, אני יכול פשוט לרצות את המציאות, אז הוא אומר, אתה מתייחס אחרת לילד. הוא אומר, לא, כל המנגנון שונה. תגיד לי למה זה נשמע כזה פשוט וכזה נכון וכזה יפה וכל הגאונים הפסיכולוגיים, פסיכיאטרים וכל ה... למה זה נשמע אינסטרוקטיבי? כאילו שזה... מה שאתה אומר זה נשמע אינסטרוקטיבי ואנחנו פשוט... לא, זה מאוד נכון. זה מאוד כאילו... עוד הפעם. יש כאילו ניסוי שעשו על שתי עכברים, אחד שקיבל מכת חשמל, כאילו היה ילד קטן, כאילו עכבר קטן, ואחד שלא קיבל. זה שקיבל מכת חשמל, הצליח להסתדר יותר טוב. במוח שלו וכל הליסות. אוקיי, מה החיסרון בזה? אה? החיסרון בזה, כי אתה לא יודע איך הוא חווה את החיים. יכול להיות שהוא שורד יותר, אבל הוא חווה, הוא נגיד יותר לחוץ. אתה לא יודע מה הוא חווה. אבל לא עשו במחקר, לא שאלו את העכבר. לא, בסדר. לא שאלו איך אתה מרגיש. ראו שהוא שרד יותר, אבל לא שרד יותר מתוך פחד. למה אני אומר את זה? כי יש הורים בכיוון הפוך, שגידו, אין בעיה, אז אני בגיל קטן, נעשה משטר. כמו שבמציאות אין ארוחות חינם, אין ארוחות חינם בבית. סבבה, אבל מצד שני, לילד אין את התחושה של האהבה, אין את כל ה... אין את ה... ומצד שני, זה לא בהכרח רע, אולי אם הוא לא יצפה לאהבה, הוא גם לא יסבול כל כך. זה לא בהכרח רע. כן, תראו לו, עכשיו. שום דבר שתעשה הוא לא מושלם. אבל תהיה מודע לזה, תהיה מודע לזה, שאם אתה רואה שהילד הוא יותר מדי מפחד מדברים נגד רצונו, אז אתה תשתף עם זה פעולה. אתה מצד אחד מעביר לו מסר, אוי ובואי שהמציאות היא נגד רצונך, ומצד שאתה מעביר לו מסר, למה אתה לא עושה את זה למרות שהיא נגד רצונך? אתה בבוקר, אתה נגיד אומר לו, אל תדאג, אני אעזור לך, ואתה תגיד לי, אבל עזרתי לך כל כך הרבה, למה אתה לא עושה ככה וככה? הפוך, בגלל שעזרת לו כל כך הרבה, הרגלת אותו שזה יהיה אסון, המציאות היא נגד רצונו, ואז עכשיו הוא לא עושה שום דבר, הוא מפחד שהמציאות היא נגד רצונו.
ותהיה מודע לזה. עכשיו, מצד שני, אם אתה נגיד רואה בן אדם שמתחילים נגיד לנצל אותו, נגיד לא יודע מה, אז אתה אומר, איך אני יכול להרגיל אותו לא לתת לאנשים לנצל אותו? מה כיוון ההפוך? למה נגיד, נגיד ילד שכל דבר אומרים לו תעשה, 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 ודיקטטורה כזאת, אז הוא מתרגל, אז יש בשר שם מציאות נגד רצוני, אז גם אנשים נגיד מנצלים אותו נגיד. שגם כזה לא בהכרח רע, יש בו כל דבר יתרונות וחסרונות. מה היתרון בזה שאתה מפנק את הילד שלך ושהוא לא עושה שיעורים? מה היתרון בזה? שאז יהיה לו יום אחד כל כך רע שהוא כבר יהיה חייב לצאת מהלופ. עד רבה, מה שאתה צריך לעשות זה לאהוב את הילד שלך כמה שיותר שלא יתאמץ בכלום, כדי שכשהוא יצא לאוויר העולם הוא ירגיש כל כך רע, הוא יבין שהמציאות לא יכולה לתת לו את מה שאמא שלו נתנה לה בבית, ואז הוא יהיה חייב להסתדר עם המציאות כאילו, כאילו הפוך על הפוך, תגרום לו לסבול יותר, ואז... עכשיו, הרעיון פשוט, אם אתה נגיד, נגיד שמנצלים אותו, אז עד רבה, אם אתה תתחיל להעניק לו אהבה ותרגיל אותו לקבל בלי לתת, אז הוא ירגיש פחות בנוח עם אנשים אחרים שיגידו לו, תיתן, בלי לקבל נגיד. מה אתה חושב? טוב, עכשיו מה אתה שואל? עכשיו, מה ההבדל בין מה שאני מסביר לבין... מה ההבדל בין מה שאני מסביר לבין ה... פסיכולוג ילדים שמסביר, מה ההבדל? מה ההבדל? נו? שהפסיכולוג ילדים שאומרים לו, הילד לא רוצה לאכול ירקות. מה, סליחה? איזה בא הוא רואה מול העיניים? אתה אמרת, אם הילד הצליח להיות מכונה כבר, כאילו, היה לו... אם בא לך עכשיו ילד שהוא לא רוצה לאכול ירקות. מה האמת? או שתוותר, או שתהיה עליו, או שתשחד אותו. עכשיו אם אתה אומר, לא, אני רוצה שהוא באמת יאכל ירקות מעצמו. כי הרי זה בעיה מערכתית, זה לא רק הירקות, זה הירקות והבגדים והזה כן, וזה. כן, משווה, אני צריך זה לא... צריך לשנות זה... את כל הגישה, אבל צריך משנים את כל הגישה, ומה זה, אז מה לעשות? מה לעשות? אז אני מסביר, את הר... אז אני מסביר את הרציונל שמאחורה, אני מסביר כן. עד העומק, שאיך שאתה כהורה חווה את המציאות, זה משפיע עליך, אתה מחנך את הילד. זה נכון, תראה את ההורים, תראה את הילדים. בדרך כלל כשאתה בא לפסיכולוג ואתה אומר לילד שלא רוצה לאכול ירקות, אז מה הוא חושב שמה הבעיה? השלט לא רוצה לאכול ירקות. הוא לא רואה את המהות של הדבר, שבעצם זה לא ירקות, זה הילד מפחד, להתמודד עם קונפליקטים. שאתה תבוא לפסיכולוג ותגיד לו אין שהיא לא אוכל ירקות. הוא יטפל, הוא לא אוכל ירקות, הוא לא יטפל במערכת. לא, נגיד, יש את הנני הזה, סופר נני. כל פעם שיש את התוכניות שרואים שהילד מפונה, לא רוצה לעשות את זה, אבל היא עושה את זה, נגיד, לא גבולות, זה משמע. אבל היא עושה את זה, נגיד, לדוגמה... תראה, תקשיב, בוא נניח, כן, במה שלך זה, בוא נניח שבסופו של דבר כולם יגיעים את אותו דבר, נניח, אבל השאלה אם אתה מבין מה עומד מאחורי הדבר הזה. האם אתה מבין שבגלל שאתה רע לך עם המציאות, ובגלל שכשאתה היית ילד ואתה רצית ארטיק ולא לך כסף לקנות ארטיק, אז עכשיו אתה הרגשת מאוד רע, אז אתה לא רוצה שהוא ירגיש רע, ואז אתה מרגיל אותו שאם לא יהיה לו אז הוא ירגיש רע, אז הוא מפחד לנסות כדי לא להרגיש רע, כדי שלא יהיה מצב שהוא רצה ואין לו, ואז זה דפק לו משהו אחר. זה הסיפור, השאלה אם אתה מודע לזה. הם למשל לא ידידו שתיתן לילד ליפול ואל תגיד לו כלום. הם, נגיד, אם הילד ליפול, הם כן יגידו שתחבק אותו וזה וזה. כתפיסתית, לא, אני גם לא אמרתי מה לעשות, רק תהיה מודע ליתרונות ולחסרונות. תראה, מה האמת? שאם הוא נפל, אז הוא נפל. ואם אתה ייפול, מי ירים אותך? אם אתה תיפול, מי ירים אותך? אף אחד, נכון? אתה עכשיו גם ברחוב תיפול. גם צריך לדעת להתמודד, לקום לבד, נכון? זה לא רק תקימו אותי. ואם תיפול ואין מי שירים אותך? בסדר. אומר לך, אני לא יכול לקום. תנסה, תתאמץ. ואם תראה ברחוב ותיפול, הרי אם אתה עוזר לו לקום, אתה גם הופך אותו לנכה. אף אחד לא יודע, שאם הוא ייפול ולא תהיה שם, אז כנראה שתמצא את הגופה, כי הוא לא יכול לקום. אבל זה גם צריך, עוד פעם, זה אפשר, הרעיון יפה, אבל צריך כאילו, אתה לא יכול, בוא נגיד את זה בגיל שנה וחצי, אם הוא נפל, לא תוך קושי פה אחר, תקשיב. צריך כאילו, יש איזשהו מדרג מסוים. בסדר, בהקשרים מסוים, תקשיב, הקושי פה הוא אחר, הקושי פה שבדרך כלל, או הרבה מאוד פעמים, זה עובד ככה, שנגיד האבא, לא אבא, נגיד לדוגמה האמא, אבא שלה נגיד הציק לה, במובן שלא יודע, נגיד הורים שלו קשוחים איתה, ואז היא אומרת, אני לא אעשה את זה לילדים שלי, ואז היא עושה את ההפך הגמור, ואז היא דופקת אותם מהכיוון ההפוך, ואז היא אחר כך מתלוננת למה הם לא מקשיבים. אבל אני כל כך טובה איתם למה הם לא מקשיבים. כי את בעצם הרגלת אותם, כי את הרגלת אותם שלעשות דבר נגד רצונך זה רע, ולמה? כי את עוד פועלת מהטראומה שהייתה לך כשהיה אמרו לך שזה נגד רצונך, זה הרע. אז מה האמת? שצריך בסוף סוג של מינון כזה, סוג של איזונים. אתה רואה שהילד הולך לפה, אתה מפה. נגיד לדוגמה, נגיד ילד, נגיד שלא רוצה נגיד ללכת לבית ספר, אומר אני רוצה להישאר עם האמא, נגיד לדוגמה, למה? עוד פעם, זה בגלל אובר אהבה.
אבל זה לא בהכרח רע, זה לא בהכרח רע, יש לזה גם יתרונות, אבל מצד שני, בגלל שכל כך אוהבים אותו בבית, אז ברגע שהוא הולך לגן, או זה, אז הוא אומר, רגע, אבל שם לא מתייחסים אליי כמו בבית, כי הוא רוצה יחס שהוא אלוהים. אבל אמא שלך אוהבת אותך בלי תנאים, אבל הגננת לא אוהבת אותך בלי תנאים. למה שהיא אוהבת אותך בלי תנאים? את כל זה מבינים דרך אגב בלילד השלישי. מה? כל זה מבינים בילד השלישי. לא בשלישי, זה אתה הבנת בילד השלישי. בראשון, בשני אתה מבין קצת יותר, בשלישי אתה כבר... לא בהכרח, לא בהכרח. יש כאלה שבאים גם מילד העשירי ולא יודעים להסתדר, ולא בהכרח. אוקיי, לי זה קרה. אוקיי. זה לא כזה דבר. מה האמת? מה האמת? שיש פה סוג של קונפליקט, כי מצד אחד אתה רוצה לשדר לילד אוהבים אותך בלי תנאים, אבל מצד שני, זה... הילד מתחיל להיות בבעיה, כי במציאות החיצונית שלו לא אוהבים אותו בלי תנאים. אבל מצד שני אמרת שיש בזה גם יתרון. במה? בזה שאתה נותן לו הרבה אהבה, ואז הוא מגיע לך, אין משהו בעולם שאין בו יתרון. הוא מבין שהוא מרגיש כל כך רע, שהוא יהיה חייב לפתור את זה בעצמו. אבל אם את מודעת לכך, נכון, נכון, נכון. מה את רוצה לזה את השאלה? זה, אני מסתכל על זה, אתה אומר על הילד, אני מסתכל על עצמי. למה לך לילד? איך אני מסתכל על עצמי? טוב. עכשיו, מה המוסר הסקל של מה שאני מדבר פה? שברגע שאתה רואה שהילד לא רוצה לאכול ירקות, אתה צריך לשאול את עצמך, איפה הילד שבתוכי שלא רוצה לאכול ירקות? אה, זה נהיה רלוונטי, כי איפה אתה כבן אדם בוגר, יש דברים שאתה לא רוצה לעשות, לא רוצה לעשות, לא רוצה, מבין שזה טוב ולא רוצה לעשות. הרי זה אותו דבר, זה לא שונה, זה אותו דבר בדיוק, ואם אתה לא יודע להתמודד עם הקונפליקטים של עצמך, מה אתה רוצה מהילד? אז למה הפסיכולוג אבל לא יכול להגיד לך את זה כהורה? כי גם הוא לא יודע להתמודד עם הקונפליקטים של עצמו, אז מה אגיד לך? גם, מה יכול להגיד לך? אתה צריך לשנות את עצמך, אבל גם הוא אגיד לו, טוב, מה אני אעשה שאני אגיד את שונה? הוא אגיד לך, או שתשחד את עצמך, או שתתפתאם על עצמך משהו יותר חזק, ככה זה עובד. NLP. אבל לא יסבירו לך את הקטע של אין הבדל בין יתרון לחיסרון, ושבסופו של דבר תצמד לאמת ואז תראה, זה לא משנה, ואז תוכל לעשות את זה מתוך אפשרי ולא מחויב, וכל שאר הסיפורים ועניינים. טוב.